הזוהר הקדוש, דף היום, ישור השקפה, פרשת כתיסה, עמודים ד' הדבר. אנחנו לומדים שני מאמרים היום, מאמרים מאוד חשובים על דרך עבודת האדם, ובעצם בא לתאר לנו מהי העבודה הלא נכונה. בשיעור הקודם למדנו את עבודת עם ישראל, שעובדים דרך הלבנה כדי לקנות אמונה. והעבודה בלבנה היא שלמרות שהיא התנסרה והפכה להיות מאור נפרד מהשמש ונתן לנו את שני המאורות הגדולים והיא הפכה להיות לכאורה עצמאית, למרות זאת העבודה שלנו באה היא לבנות אמונה, לוותר, להיות, לדעת שהאור שלה לא בא ממנה אלא יש אור מעליה, וזאת העבודה שלה. שיש בה עניין גדול שאנחנו רואים בה, שהיא כל הזמן מתחדשת, וכל פעם היא יכולה להיקמל ולהתחדש. זאת אומרת שהמאור לא בתוכה. יש את האור ויש את המאור. המאור הוא מחוץ לה. כמו שהשמש מאירה אותה, היא מסמנת לנו כוח שנמצא מחוץ לנו, וצריך להאיר לנו ממקור אחר. ממקור אינסופי, מהבורא יתברך. ואנחנו צריכים להאמין בו. והתפקיד שלנו הוא להאמין בו. לא באור, לא באמצעי. לעומת עבודה, שאנחנו מונים ללבנה, אומות העולם מונים לשמש. ויש להם זה, התחיל לעבודה לשמש. אז רבי יוסי ורבי חייא, מספר לנו הזוהר הקדוש, היו הולכים בדרך. מה זה הולכים בדרך? הולכים בדרך השם, עולים במעלות התורה. כשעולים במעלות התורה, אז האמת מתגלה. בעוד שהיו הולכים בחשיך הלילה. אם חשיך הלילה צריך להסתכל על החושך הזה. אדם שלא יורד למצרים, לא יכול לעלות משם. אדם שלא יורד לראות את הפגמים שבתוכו, לא יכול להפיק את הניצוצות שיש בתוך הפגמים הללו. לכן יש עניין לראות את הפגמים הללו. בואו נראה מה ראו רבי יוסי ורבי חייא באותו חושך. היות ועשו עבודת אמת בתוך אותו החושך, ישבו ולמדו תורה, אז כשהאיר השחר, אז קמו והלכו, המשיכו להתקדם. איזה תובנה הייתה להם? אומר רבי חייא לרבי יוסי, אתה כל אלו בני המזרח של הרי האור משתחווים לאור הזה שמאיר במקום השמש. יש עכשיו נצח חמה, הם משתחווים למקום הזה שמשם מאירה החמה. למה? המקום הזה יש בו מרגליות טובות שהם עובדים לשמש. כי משם באה המרגלית הטובה. זה מביא את האור. זאת עבודה זרה. ולמה זה נחשב לעבודה זרה? כי עובדים לאמצעי ולא למטרה. כי הם, מי שמחפש את התענוג האישי, מחפש את האור, אז הוא עובד למה שמוגש אליו כנותן את האור. ואם הוא רוצה לוותר על אותו אמצעי, הוא צריך להאמין שיש משהו מעבר לאור. ואם הוא רוצה רק את האור, אז האור מופיע במה שמחוץ לו. ואומר שלא תחשוב שהעבודה הזאת היא בחינם, שתגיד איזה טיפשים, איך הם עובדים לשמש. אלא, אומר רבי חייא, מימים עתיקים ראשונים, החכמים שראו בכוכבים עוד מזמן בני אנוש, שהוא גילה את הכוחות העצומים שיש בעולם, אז כשאדם מגלה כוחות עצומים, או בו, או בעולם, שהוא משתמש בהם, כמו שהמדע גילה כוחות עצומים, כך גילו כוחות עצומים גם בגרמי השמיים, אסטרולוגים, וגם כוחות אחרים. התחילו לעבוד, מכיוון שראו שיש ממונה שנפקד על השמש, יוצא באותיות קדושות של שם העליון הקדוש, רשומות על ראשו. והממונה הזה,
שבעל השמש מאיר דרכה את המרגליות ומראה איפה הזהב קיים בעולם. והוא ממונה על הזהב והמרגליות האדומות. אז רוצים להשתחוות אליו. והם עובדים לאותה הצורה שבתוך האור, שהוא רק ממונה. הבורא יתברך מינה אותו לתפקיד הזה. איך אתה עובד לממונה ולא לבורא יתברך? זאת העבודה הזו. רבי יוסי שואל, עד מתי תהיה עבודה כזאת? הרי כתוב שפת אמת תיקון לעד, ועד הרגיע לשון שקר. הרי זה שקר לעבוד לאמצעי. למה אנשים עובדים לאמצעי? למה זה לא נגמר מהעולם? זה שקר. לשקר אין רגליים. ואם לשקר אין רגליים, הוא צריך להיגמר. למה הוא לא נגמר? אז הוא פותח ואומר, נכון, כתוב שפת אמת תיקון לעד, ועד הרגיע לשון שקר. בני העולם עובדים לשקר, ואתה, כשאתה אומר שהם עובדים לשקר, ואתה רוצה שזה ייגמר מהעולם, מה אתה מבקש שיגמר מהעולם? מה, שלא תהיה שמש, שלא יהיה כסף, שלא יהיו אנשים חכמים יותר ממך שנותנים עצות טובות, שלא יגלו את הכוחות הגדולים של האינטרנט, תגיד, הלוואי ולא היה אינטרנט בעולם, הלוואי ולא היה שמש בעולם, כי הם עובדים לשמש, עובדים לכסף, עובדים ליופי, הלוואי ולא היה יופי בעולם. אומר, ודאי, אמתו, והכוכבים שברום הרקיע הם אמת, אבל אם בכסילות וחיסרון דעתם הם אומרים וקוראים אותם אלוהים, אין הקדוש ברוך הוא צריך משום זה לחלות מעשה מן העולם. הבורא רוצה לגלות את כוח האינטרנט בעולם. בגלל שאנשים משתמשים בו בצורה לא נכונה, במקום לייצר אחדות ואהבה בעולם דרך זה, מייצרים מזה איזשהו עברת מסרים שמקלקלים את העולם. איינשטיין, כשגילה את תורת היחסות, הוא נבהל. הוא הבין שאפשר לייצר מזה פצצות אטום. עם הגילוי הגדול, מה יעשו בני אדם? אבל אותו כוח יכולה למנות גם קורים גרעיניים לספק חשמל לעולם. האם בגלל זה, אומר, הקדוש ברוך הוא, לא יגלה לנו סודות עצומים וגדולים בעולם? כתוב שפת אמת תיקון לעד, ישראל שבכל אדם ואדם, הם אלה שפועלים את האמת. הוא אומר, שפת אמת תיקון לעד, אלו הם ישראל, שהם שפת אמת. במה מתבטא שפת האמת שלהם? באמונה. מה בסיס האמונה? ביהדות, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. זה הבסיס של בניית האמונה של עם ישראל. זה האמון שאנחנו בונים בינינו לבין הבורא יתברך. והם מסיימים, השם אלוקנו אחד. ומה זה ועד הרגיעה לשון שקר? ועד רגע היה צריך להגיד שרגע אחד בא לשון שקר ונעלם מן העולם. הוא אומר, כשאתה ישראל, אז אתה פועל ככה. ובכל רגע שפעלת ככה זה אמת. ופעלת את בחינת ישראל שבך. אבל השקר קיים בעולם עד שתגמור לתקן אותו. הוא אומר, למה כתוב הרגיע? שיהיה כתוב רגע. הוא אומר, לא. עד כמה יהיה להם קיום בעולם? עד לעתיד לבוא. עד שיגמרו כל התיקונים. זה חייב להיות בעולם בצורה הזאת. בזמן שהרגיע לעתיד לבוא, אז יהיה שלשון שקר תיגמר מן העולם. עד הרגיע שיהיה לי מנוחה. כשאדם מגיע למנוחת הנפש, כשהוא מגיע לאמונה שלמה בבורא יתברך, אז האמצעים האלה כבר לא מפריעים לו. אבל כל זמן שכך, הוא עלול לעבוד עליהם והוא צריך זהירות וסייגים איך להשתמש בהם. כדי לחזק את הידיעה הזאת, מספר לנו רבי יוסי. אומר, פעם אחת הייתי הולך עם רבי אלעזר, ופגש אותנו אגמון אחד,
שאל את רבי אלעזר, תגיד, אתה יודע מתורת היהודים? ענה לו רבי אלעזר, כן, אני יודע. שאל אותו שאלה. אמר לו, אתם אומרים שהאמונה שלכם אמת, והתורה שלכם היא אמת, ואנחנו, אמונותינו שקר, ותורתנו שקר. בואו נבדוק את זה על פי התורה שלכם. כתוב שפת אמת, תיקון לעד, ועד הרגיע לשון שקר. בואו נראה אם זה מתקיים, איפה זה מתקיים. ואז נדע מי הם שפת אמת ומי הם שפת שקר. אנו מימי עולם, אומר ההגמון הזה שמייצג את הגויים, עומדים במלכות ולא שרה ממנו לעולם, דור אחר דור. הרי תיקון לעד, ודאי. ואתם זמן מועט היה לכם מלכות ומיד שרה מכן. והמקרא נתקיים בכם, שכתוב, ועד הרגיע לשון שקר. אם כך, האמת נמצאת אצל הגויים. בוא תראה כמה כוחות יש להם. בוא תראה איך הם מתקיימים, הם תמיד שולטים בעולם. וגם אדם בתוך, בין החיצוניות לפנימיות שלו. בוא תראה, החיצוניות מתקיימת. מי שיש לו כסף טוב לו. לעומת העולם יש נפט, יש זהב, הכל טוב שם. בוא ניסע לקנדה, בוא ניסע לאוסטרליה, בוא נלך לאפריקה, נמנה שם דברים עצומים. מה יש לנו לעשות בישראל? אתה רואה ששם אפשר שיהיה יותר טוב. שם הדשא יותר יפה, יש דשא, אפשר לבנות וילה. מפרסמים תמיד בקליפורניה, באמסטרדם, לא יודע איפה. בקצת כסף תקנה משהו ענק, גדול, תחיה טוב. למה לך לחיות פה? אומר לו רבי אלעזר, ראיתי בך שאתה חכם בתורה, באמת יודע להביא פסוקים. תפח רוחו של איש ההוא שחושב ככה. מילה חזקה. אומר לו, ככה מפרשים. אתה מפרש לפי הבטן שלך, כי אתה רוצה להצדיק את הדרך הקלוקלת שלך, אז אתה מצדיק את המציאות הזאת. בוא תראה מה כתוב. שפת אמת כוננת לעד. אילו אמר הכתוב, שפת אמת כוננת לעד, היה כמו שאמרת. אבל לא כתוב כוננת. איך כתוב? תיקון לעד. תיקון זה לשון עתיד. מה זה העתיד? לא עכשיו. מה זה העתיד? הפוטנציאל שטמון באדם. לא מה שקיים עכשיו. שאומרים, תחיה את הרגע. אבל הרגע הוא לא נכון, הוא לא אמיתי. איך אני יכול לחיות את הרגע? אני רוצה לחיות עכשיו כדי להתקדם לעתיד הטוב יותר. כי אני נמצא בזמן תיקון. אם אני אעמוד במקום, אז אני לא אגיע לשום מקום. אז לאן אתה רוצה להגיע? לאותו עתיד ששם תיקון האמת. ואז האמת יצמח מן הארץ. האמת לא יכולה לנהל היום את העולם, כאשר לא הגענו לתודעה הזאת. אמר לו, הגמון ההוא, אתה צודק. במה הוא הצדיק אותו? במה הוא מצדיק אותו? אומר, בכך שהאמת היא עתידית ולא נמצאת בעולם הזה, אלא במקום מוסתר. היא נמצאת במקום המוסתר, ומי שמבקש את האמת במקום המגולה, הוא טועה בתפיסה. הוא אומר, מבחן התוצאה קובע. מה שאני רואה, זה מה שקובע. אותו אדם לא ימצא אותה, את האמת. והיא שפת שקר. והאמת היא בעתיד המחוסה. האמת היא בנסתר. האמת היא בפנימיות התורה, לא בחיצוניות התורה. מי שרוצה את האמת בחיצוניות התורה, אינו אלא טועה. להבדיל, זה לא אותו יחס, זה לא אותו דבר כמו אותו הגמון שמדבר על תורת הכוכבים, אבל גם חיצוניות התורה היא רק אמצעי ולא מטרה. היא אמצעי כדי להגיע לפנימיות התורה. ומי שאומר, אני אלמד כל היום חיצוניות התורה, ואני לא אוהב את זה, אני אלמד יותר. הוא משתמש רק באמצעי.
גם מי שאומר, אני אעשה רק את הפעולה, ולא רוצה לחדור לנקודה הפנימית שבו, זה שפת שקר. זה חצי דבר. ההגמון הזה, אחרי כמה ימים שאמרו שחזר, שהתגייר. האם אנחנו יכולים להתגייר? האם אנחנו יכולים לפגוש? היכן אנחנו רוצים את הנקודה החיצונית ואומרים שזאת האמת? או שאנחנו מוכנים להסתכל נכוחה בנפשנו ולומר, מהיום אני מחפש את העתיד בתוכי, את הפוטנציאל הטמון בי כאוהב השם, לעבוד לא לשמש, אלא לקבל את האמונה דרך הלבנה, לעבוד בלילה, ללמוד בלילה, במקום הנסתר לקבל אמונה, ולא לרדוף רק אחרי השמש, אחרי האור. אם כך נעשה, נוכל גם אנחנו להתגייר בעזרת השם. עד כאן היום, תודה רבה.